Eco killer, first round killer, same, I'm noob. Lol. So funny, man. Can you shut the fuck up, your mouth? Can you shut the fuck up? Smoke! I'm throwing smoke. I'm throwing a grenade. Throwing a flashbang. Oh! מה? איזה ביטר? אני ראשון פלאש, לזרק סע. בפלאש. בוא. 1 B middle or maybe CT. What? תקליט, הקלטתי אחי, אתה לא מבין. וואי זה יפה זה. נראה בסרטון Shoot בר. from city. אוקיי, I said that. Go Brand. נייס. חכה שיבר תעשה את זה. What? What? Guys, go fucking B. שיבר, אחי, אתה מוכן לבוא לבי אתה עם הבום? יא. It's the motherfucking Eagle Double G. וואו. אוו! אוו! נייס, בר. כן, what the fuck. נייס. לגמרי שורט. נייס בר. אני רוצה אחד יבוא איתי בשור. לא, אז את שומרת ההון. בוא, וואו! זיינו, אני באמת רוצה לדעת איך... מה זה? נו באמת! נו באמת, אחי, נו באמת! סרו סמוק! סרו סמוק! סרו סמוק! סרו סמוק! אתה ראית את זה! או, דביו! וואו! Long. Needs help. וואו. 30 HP מיד. נייס. one very low. 30 HP. No one is looking. וואו! יופי בר, ראיתי את וואו! וואו! זה. not one pit, two pit. וואט? או! אתה יודע מה, אני בא. אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן ארטיק, ובעצם מה שאני רוצה להגיד לכם זה שסוף סוף העליתי את הסרטון הראשון, קטעים מצחיקים ב-CSGO. אני באמת רוצה להודות על כל הסאבים שהעלו לי במשך השבועיים, וקיבלתי 300 סאבים מהחבר. אני פשוט רוצה להודות לך לייטבוי, אני פשוט רוצה להודות לך עמית, אני באמת... אין לי אפילו מה להגיד לך, תודה רבה אחי על זה שאתה עוזר לי לערוך ועל זה שלימדת אותי אחי, אני באמת מעריך את זה ובאמת תודה ענקית, וגם תודה לכם שאתם בעצם מעניקים לי את האפשרות בעצם לעשות לכם קטעים מצחיקים ותומכים בי והכל, ואם אתם יכולים תשאירו לייק, סאב ותגובה, יאללה ביי.